אז מה קורה חברים? כאן מעיין בארץ יותר חדש והיום אנחנו יותר טוב. והיום חברים, אנחנו הולכים לשחק בקנדי קראש. כן, אני לא מכיר את המשחק הזה ואל תחשבו שאני מטומטם, כי אני לא יודע. אני שמעתי על המשחק הזה אבל פעם לא שיחקתי. אז תעשו לייק וסאבסקרייב אם אתם רוצים משחק חלק 2. וכן, בואו נעשה פליי. אני לא יודע מה זה אבל אומייגאד. אומייגאד. אחי, אני קיבלתי כבר יותר מדי דברים. לא, אני לא רוצה להתחיל. קולק. אבל איפה המשחק? אני רוצה משחק. פליי. לא. אני רוצה לקרוא. ג'לי. בא לי לשחק ג'לי. נגד מי אני אצא? אוקיי. That's gonna be easy. אני לא בטוח שאני אצליח את כל הראונד הזה. אז תכתבו לי אם אתם עוד תרצו. שנייה. שיט, נו. מה היא עושה? לא. אומייגאד, אני גרוע. נו באמת. ברא. נו. שהתור שלה יקבל אם נצחת אותי כבר, נו. בחייאת אחי, אני מפסיד. ברא. אוקיי, תורי. בוא נעשה את זה. פטיש. אני לא יודע מה זה, אבל אני אעשה. תכתבו לי טיפים וטריקים כדי להציל אותי. פאק. Round 2. אומייגאד, אני כזה גרוע. אומייגאד, אם נצחת אותי. אומייגאד, למה אני עשיתי את זה הרגע? אוי שיט. אוי פאק. Your turn. תורי. מה אני יכול לעשות? Round 3. ברא. Opponent's turn. ברא, באמת? ברא, היא 100 ואני 40, אני אפילו סיכוי אחד נצח. אוקיי, תורי. Booster ready. בוסטר, ברסטר. מה זה הסליים הזה? לא יודע מה זה. אבל תעשה לי משהו. כן, תעשה לי. Let's go. פס. פאק. אני לא יודע מה עשיתי, אבל זה נראה לי היה חכם. אומייגאד, אני כזה גרוע. אני 63 והיא 103, are you kidding me? תעשי את התור שלך כבר מהר. אני צריך שהסרטון יהיה משולח. תעשי את זה מהר, מהר. תעביר את כבר תורי. אני צריך להסתיים את המשחק. תורי. לא, מהר. אני צריך לסיים את הסרטון. תכתבו לי אם אתם רוצים חלק שני. אני לא מוצא מה לעשות. די. יאללה, תעשה את זה מהר. מהר. יפי, מהר. מהר. תורי, דחוף. אני עושה, מה אני יכול לעשות? לא, מה אני עושה? פאק. אני לא עושה. אני לא מצליח לעשות כלום. טוב, היא ניצחה חברים, אז סורי, אבל ביי.